אותה אנשים לא מבינים עם מי הם מתעסקים. עם מי אתה מתעסק? עם התורה? עם הבורא? לאן אתה הולך? כל אחד צריך לדעת, רבותיי, כשאנחנו לומדים תורה, אנחנו מתייעלים. אנחנו ממקסמים את הכוחות הגלומים בנו כדי להגיע באמת לשיפור היכולות האמיתיות הנפשיות שלנו והגשמיות והרוחניות גם יחד. אין בעולם כוח כמו כוח של תורה. תדעו לכם, רבותיי, לא תמצאו, לא היה ולא יהיה. מה נותן לאדם כוח לנסוק בחיים שלו בעניינים של בית, בעניינים של עבודה, בעניינים של לא להתייאש ממצבים, כמו שראינו כרגע עם אותם שהיו בסירה, או מיליון מצבים אחרים של אנשים שלא הולך להם, ופתאום נפתח להם. זה רק התקווה והאמונה שמחזיקה את האדם. רבים מהם אחרים בוחרים לשים יד בנפשם, וכך הם עושים, מלא מתאבדים. הוא קפץ מפה, וזה קפץ משם, וזה קפץ משם. מי שרוצה, פותח עיניים, רואה את הקדוש ברוך הוא. איני עינק, רואה אותו, איני עינק. סיפרתי להם שבת שעברה. לא הייתי בשיעור, אני אספר לכם. סיפרתי להם שבת שעברה. סיפור שסיפרתי אותו פעם. שעברתי פה על הכתבים של הספר, אז ראיתי את הסיפור הזה. ארצות הברית, 2:00 בלילה. ארצות הברית, 2:00 בלילה. אני יודע איזה חור רחוב בניו יורק, בג'הנם שמה. בניין של 20-30 קומות, אישה, אחרי לידה, קיבלה דיכאון, קיבלה ג'ננה, תפסה את התינוק, זרקה מהחלון. אתם מדברים לעצמכם, תינוק מוטס מקומה 30 למטה? מה אתם אומרים, הילד הזה חי או מת? מת, חי, מת, הרציני. פיתה, מה, 30 קומות, לא את החלקים לא ימצאו. רבותיי, באותה שעה בדיוק, מישהו שלא היה אמור להיות שם, החליט לעשות ריצה. הוא רואה משהו, אף מהשמיים, הוא תופס אותו. לא קרה לילד כלום. מי זה היה האיש הזה? אלוף העולם בתפיסת כדור. מי הביא את האיש הזה בשתיים בלילה לעשות ריצה באותו רחוב? רבותיי, זה עניין של שנייה. אם הוא מאחר שנייה, הילד הזה צולל לרצפה. פום! הוא הגיע. מי שלח אותו? הילד הזה לא נגזר עליו למות, לא יעזור לך כלום. אז גם אם אתה תזרוק אותו, הוא יעבור אחד, בדיוק הוא אלוף העולם בתפיסת כדור, ובדיוק הוא יגיע לשם, ובדיוק באותה שעה, ופס! איזה צירוף מקרים. פשוט מדהים, זה לא יאומן וסופר, זה עולם קטן, ממש מתרגשת. צריכה אשפוז. אתם לא נורמלים. תעצור, איך זה יכול להיות? מי עשה את זה? רבותיי, מי שצריך למות, מת.